מה שלומך? היי, מה העניינים? בסדר, בואי תציגי את עצמי בפני הצופים שלנו. קוראים לי יפית, אני מראשון, בת 32. באתי לפה, זה הפעם השלישית שאני פה. אם אני בפעם השלישית, אז אתם צריכים להבין גם למה. באתי להוריד במשקל אחרי הריון. וזהו, ואני כאן עוד מעט מסיימת, בעזרת השם. כן, זה נכון. מה דעתך באמת על השיטה? איך חווית אותה? מה שטוב פה באמת בשיטה הזאת, זה הזמן. זאת אומרת, יש לך אירוע, או שיש לך איזה יעד מסוים שאחרי כמות מאוד קטנה של חודשים שאת רוצה לרדת ממש במשקל, וזה ממש ממש רואים את התוצאות ממש מהר. וזה גם לא כזה קשה, כאילו, אפשר לעמוד בזה, אוכלים הרבה גם, תלוי מה התפריט שהוא נותן. זהו, בגדול, המלצה ממש. חמה. ממש, חטא. איך הרגשת מבחינת בגדים וכאלה, הרגשת שינויים? בטח, קודם כל בעבודה הרבה מחמאות, וגם יותר מזה, אני חושבת שמצאתי לך טלפון של מישהי שהתקשרה וקבעה כבר. נכון. לא יודעת משהו זה, אבל קוראים לה, אני חושבת, בר, התקשרה וקבעה, אבל כל מי שראו אותי יחסית. אז אני אומרת שיש לי דיאטן, שאני כבר הלכת עליו בפעם השלישית, ואני רועדת ממש טוב, וכולם כבר מחמיאים לי כבר. שתי מידות זה... כן, בהחלט כן. מה דעתך על קובי בהיכרותך איתו בקליניקה? קובי בן אדם מאוד נחמד, אכפתי. מה עוד את רוצה שאני אגיד לך? מה יש להגיד לך? אתה מביך אותי. לא, אוקיי. באמת, הוא עוזר, ואם יש איזו שאלה בטלפון, אז באמת דרך אס-אמס, אם הוא לא יכול לענות, אז זה דרך אס-אמס, אם לא, אז הוא מדבר, ובאמת כל שאלה וכל דבר הוא באמת נותן את הפתרון. והתוצאות באות בעד עצמם. מדברות בעד עצמם, נכון. מילות סיכום? מילות סיכום נראה לי זה יהיה עוד כמה שבועות. אוקיי, תודה רבה. תודה.